זהו, את יודעת עכשיו, את רואה את הבלון הזה? אתה רואה אותו? אני רואה את הבלון, בואי איתי לשם, תודיע לנו. אנחנו נפוצץ את הבלון. אני רק אצא, אני אצעק לעינב, אז היא תבוא תפוצץ את הבלון. אני לא אפוצץ ולא אבוא ולא כלום. הכל בסדר. עינב, מה את יוצאת? בואי כנסי, הכל בסדר, אני שומר עלייך. אני פה, לא... יאללה, תנו לו מוסיקה. בבקשה. בסדר? בואי עינב, בואי, אל תפחדי, אל תפחדי. הנה הוא כבר בפנים, זהו. תלם לי את עינב רובלי, תהיה מתפחדת. עכשיו זה אחר בסיכוי שהוא יתפוצץ. אם אתה צריך עזרה, רק תגיד. אמא, די! בוא שרון. תחשבי על איזה קלף שאת רוצה. חשבתי. יש לי פה 2 חפיסות קלפים. איזה חפיסה את בוחרת? אבל זה לא קריאת... הימנית. שנייה. זאת? חפיסה הזאת? כן. כן. אוקיי. אני רוצה שתגידי לי איזה קלף בחרת. אני אגיד לך? אז מה זה שווה? תכף אני אגיד לך למה. איזה קלף בחרת? חכי. רגע. את לא יודעת מה ההמשך? מה הקלף שבחרת? 5. 5 מה? 5 לב... יש לב, יהלום, טילטן, עלה. 5 טילטן שחור. כן. מי אמר שחור? אמרתי 5 טילטן. איך הגעת לזה שזה שחור? אולי אני רוצה אדום? אין טילטן אדום. טוב, אז שחור שיהיה. למה אין טילטן אדום? יש טילטן אדום. לא, בשחורים יש רק טילטן. אין, כל הקלפנים פה יודעים. אוקיי. כולם פה קלפנים. אני ידעתי שאת תבחרי את 5 טילטן שחור לפני שהגעתי לפה, ולכן הוצאתי את הקלף שלך מהחפיסה שלי והעברתי אותו לחפיסה שלך. קודם כל אני רוצה לראות, אני רוצה להראות לך שבחפיסה שלי אין 5 טילטן שחור. תגידי לי אם את רואה 5 טילטן שחור. תגידי לי אם את רואה. רגע, המצלמה גם צריכה לקלוט את זה, אז תעשה. אין בעיה. תגידי לי, אין פה 5 טילטן שחור, נכון? אכן אין, לפי מה שראיתי. ועכשיו... למיקרופון כל הזמן. כן, ואני אראה לך שפה יש 5 טילטן שחור פעמיים. חכה, אני אראה לך. טוב, נוותר על זה. הנה, 5. לא, זה... אל תגיד. שלא יגידו שאני מרמה, תחזיקי את 5 טילטן הראשון, ואני אראה לך את 5 טילטן השני. את רואה את 5 טילטן השני? עכשיו, את יודעת שיותר מזה, אני אפילו חתמתי על הקלף מאחורה, תסתכלי. הוא חתום, תסתכל, תראה למצלמה שחתום, ואני אראה לך שבשום קלף אחר לא חתום שום דבר. בבקשה. שום דבר אחר לא חתום. איך ידעת שאני אבחר את הקלף הזה? אני קורא מחשבות. ואם עכשיו הייתי בוחרת קלף אחר? למה לא בחרת? אז הייתי קוראת על המחשבה השנייה. אבל לא היה חתום. טוב, זה שרון הקוסם שלנו. תודה רבה, שרון הקוסם.